אז וישבתם לבטר ביעציכם, אז אם ילון את ישראל ונזיצנו דוד נזיכה, ונוסעת ישולים בארץ, אדורי בשטרלת ממשיך זן, אז עוזי שולים עם ארץ הקדשו, והריסי לכם לא ליקים, אדורי בשטרלת זין אונזר גוט, ודה גוט פונה מיידן ווזי דפיני זך, ויאתם תהיו לי ליום, וידר אופוני חומיר ארץ זמן, ובמיוחד יידן אין ארץ הקדשו, ואום זין דמי בשטנס פולק, וסר יצאי הריס פידן, ביודי אמרוי הפסוכו הקדשו והרחובו, פוזיין בריטר ונופלר ופולר הלט, פונם לשווריקייטן ובצא ברינגן, אין שולם ובטח, אין אלם אין וזה מיטת איזך, ובקורב ממוש, ואת מיקויים ואת וידוסוף ונדרטח שווס מתגלנט, ואילך אסכם כמימיוס, אדורי בשטרלת פין, ידר אידן ומל אידן, בדקי מסקופו, בתעמים גאי במרקוק, בקורי ממוש, אין דור אמסר ואין דור גנצר ופולר, גיו לו על ידי משיח סדקנו, דורך משיח מן, וסר ותקומי בקורי, ותריס נאם אין אוז, ודהיד וזגפין איזך אין ארץ ישראל בפרט, פונדם גולוס, ותרוב רנגן מלכו שמיים, דגיו לו האמיתיס והשלימו, בקורב ממוש אלן כן יהיו עושה. ישבורך אז בני ישראל אמיר להם, יברך לך אדני וישמרך יויר אדני פונו ובכו וחונקו, איסה אדני פונו ובכו ויוסם בכו שובים, ושום השמיע אדני ישראל ואני אעבור לכם.